בואו נפתור את החידה שמופיעה לפי האגדה על קברו של דיופנטוס. אז הנה החידה שראינו בסרטון הקודם. החידה היא בעצם בעיה מילולית. המחבר שואל אותנו, מטרודורוס, בין כמה היה דיופנטוס במותו. כשאנחנו באים לבעיה מילולית, אנחנו רוצים לתרגם אותה למשוואה מתמטית, כדי לפתור. כדי לתרגם למשוואה, הדבר הראשון, צריך להחליט מה הנעלם. וכאן אין הרבה ברירות, זה די נתבקש להחליט שהנעלם יהיה גילו של דיופנטוס, ונקרא לו X. עכשיו בואו נסתכל על הבעיה המילולית ונפענח מתוכה את המשוואה. אז השורה הראשונה אומרת, רק שישית מחייו נמשכה ילדותו. חייו זה X, שישית מחייו זה X חלקי 6. שורה הבאה, עוד חייו חלקי 12? קורה משהו. זה שצץ לו זקן זה לא באמת מעניין מבחינה מתמטית. אז עוד חייו חלקי 12 ועוד x חלקי 12. שורה הבאה עוד שביעית מחייו ועוד x חלקי 7. שורה הבאה עוד חמש שנות חיים. תשימו לב, לא חלק יחסי מתוך החיים, אלא חמש שנים. כלומר, פלוס חמש. אז נולד לו הבן, והבן חי פי שניים פחות מאביו. כלומר, כעבור שנות חייו של הבן, זה חצי משנות חייו של דיופנטוס. כלומר, ועוד x חלקי שתיים. ומה קרה אז? הזדקן החכם בארבע שנות השכול, ארבע שנים אחרי מות הבן, וירד אל השאול. כלומר, אם נוסיף ארבע, נקבל בדיוק את מותו של דיופנטוס. כלומר, סך כל המספרים האלה שווה בדיוק ל-X, למשך החיים של דיופנטוס. זהו. מרגע זה אנחנו יכולים להיפרד מהחידה המקורית, מהבעיה המילולית, ואנחנו לגמרי בטריטוריה של המשוואה המתמטית שאותה אנחנו רוצים לפתור. איך פותרים את המשוואה? איזון אגפים. לא קשה. אז דבר ראשון, נסתכל על x באגף הזה, ובואו את כל הדברים שיש להם x נשלח אליו. אז יהיה לנו x פחות, כי אני מעביר אגף, x חלקי 6, פחות x חלקי 12, פחות x חלקי 7, ופחות x חלקי 2. באגף השני, שימו לב שהפכתי אגפים, באגף השני נשאר ה-5 ועוד ה-4, כלומר זה שווה ל-9. עכשיו נתבקש. בואו נעשה מכנה משותף, שבמקרה הזה הוא 84. ומה מקבלים למעלה? צריך כל אחד מהם לכפול לפי המחלקים, אני מניח שמכנה משותף אנחנו כבר יודעים לעשות, אז יש 84x, פחות 14x, פחות 7x, פחות 12x, ופחות 42x, וכל זה שווה ל-9. נאסוף את המונה, 84 פחות 14, 70 פחות 7, 63, פחות 12, 51, פחות 42, 9. אז 9x חלקי 84 שווה ל-9, נחלק את שני האגפים ב-9, x חלקי 84 שווה ל-1, ונכפול את שני האגפים ב-84, ונקבל ש-x שווה 84. זה היה גילו של דיופנטוס. פתרנו את החידה, את הבעיה המילולית. מעבר לחידה עצמה, שזו רק דוגמה, דוגמה חביבה, אולי קצת מאתגרת כי העברית פה היא מין עברית לירית כזאת, יש פה שיטה, יש פה עקרונות. מה העיקרון? דבר ראשון, צריך להחליט מי הנעלם. לבחור מה השאלה, מה אנחנו רוצים לגלות, וזה צריך להיות הנעלם. ואז, מתוך נוסח הבעיה המילולית, לפענח נשוואה. שנובעת ממנה, לפעמים זה יהיו כמה משוואות. לפתור אותן, לגלות את הנעלם, זה אומר, לפתור את החידה.